אוקיי, מאמי. טוב, ביי. מה העניינים, מאמי? את כבר במיטה? כן, מה קרה? כלום. קודם כל, כלום לא קרה. איך את יודעת שסימה עשתה 3 שברים באגן? איך ש... איילה של... ליאור. איילה של ליאור התקשרה אלייך? תראי, וסימה לא... ואילנה לא אמרה לי כלום. עכשיו, באיזה בית חולים היא מאושפזת? לא יודעת. אז אנחנו נתקשר לאלה ונשאל אותה? כן. טוב, מחר באיזה שעה את רוצה לנסוע? רפי אומר שנעדכן אותו, אולי הוא יצטרף אלינו. בסדר? אז נורית, נעשה את זה כאילו לפני שעות הצהריים, כדי שניסע ונחזור לנוח צהריים. בסדר? יאללה, מאמי, תנוחי. אני עכשיו נוסעת למאפה נאמן. אם יש משהו, אני מודיעה לך. אני אשלח לך וואטסאפ כדי שתמשיכי לישון? טוב, אני לא מפריעה לך, אז אני שולחת לך וואטסאפ. ביי, מאמי. יאללה, תמשיכי לישון. סליחה, חיים שלי. ביי. הלו. היי, מאמי, מה העניינים? מה קורה? אני בסדר, ברוך השם. מה קרה לאמא? אני היום קיבלתי את ההודעה הזאת מנורית. איילה אמרה... היא נפלה. איזה... היא יכולה לקחת כדורים, ישנה על השעי שמה, ואדם שלה התפסות מכדורים, היא איבדה את השיווי משקל. ונפלה. איי, ומה, עשתה 3 שברים? כן, אבל אני לא יודעת, אני לא